עדיף לא לדבר על זה. עדיף לעזוב את זה. בשביל מה? עברו כל כך הרבה שנים. אני רוצה לדעת מה בדיוק היה שם. דבר אחרי דבר. מצד אחד משחקת את הסופרוומן, ומצד שני את איזושה קטנה חסרת אונים. כל השנים ניסיתי לא להתעסק עם זה. הכל חזר אליי פתאום. בכלל לא רואים עלייך. בעצם אני אפשר לראות. אני סקס, באמת. אבל היה נורא כיף. אצלי סקס. זה רק כאב לב. אמרתי איך היית איתי, אז איך אהבת אותי. בא לי להרוג.